אתה רואה שאתה רוצה מוזיקה? לא, למה? אבל למה? קפיטוניק, אנחנו מנסים פה להבין על מה לדבר, למה אתה נכנס? אתם רואים פה בולקת, מה אתם נכנסים? בלי סיפורים, בלי דמטומים, תחי שרון. היום אני איש בשורות, איש בשורות. כן. עוד שנייה אני אגיד לך... מה זאת אומרת? כן, ומה זאת אומרת. אבל כרגע אני מבקש שתתרומם מן הכיסא. מה? תנתק אחיזה מהמיקרופון, תעמוד עם גב זקור. מה? ותצדיע לכיוון מטה, לכיוון החניון. לא, חלס, יורם, אני באמצע תוכנית, אתה יודע את זה. בלי אמצע ובלי יודע ובלי דמטומים. אני לא מבין. רימטומים, רימטומים, אתה צריך לשמוע את הבשורה בצורה נאותה. כן. אחרי הכל, זה לא משהו שקורה כל יום וגם לא כל יומיים. על מה אתה מדבר אבל? בבקשה, אני אגיד לך, אני רוצה אותך אבל עמוד, ישר, זקור, עם ברכיים נעולות. יורם, אני לא עושה כלום, עזוב, צא מפה, נו. אני לא שואל אותך מרומטם, אני קורא אותך לעמוד, על הרגליים, בשורה טובה ומשמחת. טובה ומשמחת. מה יש פה לדבר? נו, אז אם היא שמחה, יאללה, אז תבשר וקדימה, נו. בבקשה. נו. טוב, תחי שרון, מספר לוחית 4250127. לא יודע, לא בדקתי אף פעם. אני גאה לבשר לך, שהבוקר, אני מתרגש, הבוקר עברתי בחניון, וראיתי את הכלי שלך. כן. ואיך שהוא חזר מהחגים. אני לא עשיתי כלום. והלב שלי קפץ לגג. הכלי חזר במצב נקי מהחג, בלי כמו כולם שבאים עם במבות וצועות ודיסקטים ומקלונים של חמשושים. כי הוא נשאר בחניון שבועיים. על כן אני גאה להניק לך את איתור טסת הזהב. את מה? איתור טסת הזהב, האיתור הגבוה ביותר של הצי. וואו. הוא ענק לך בזאת. איזה יופי, באמת יש דבר. על ניקיון C של הכלי. וואו. פשוט כלי בוהק, כלי מצוחצח, כלי שצוחצח, הלוך וצחצוח. הלוך וצחצוח, אני אגיד לך מה, אבל המון תודה על הפרס, באמת, יורם. מרגש, מרגש מאוד. אבל אני אגיד לך, אני לא הייתי בארץ, והאוטו נשאר, לא נגעתי באוטו שבועיים. לא, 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 מגיע לי כל הטוב הזה. אל תצטנע, אתה חשרון. מה? הכלי שלך במצב טיפ-טופ שייפ. תודה רבה, אבל אני לא... ולכן מגיע לך האיתור הזה, שאגב, אתה רק השלישי בכל הזמנים בהיסטוריה שמקבל אותו. מה אתה אומר? כן. ודאי, ודאי. קודמך לאיתור הם יעקב פפה מילו. לא מכיר? יעקב פפה מילו. לא מכיר. שחזר מתענית אסתר עם מיני מוריס מצוחצחה. מה אתה אומר? איזה כיף לו. שנת 79. כן, כן. כולנו זוכרים, כולנו יודעים. ואחריו כמובן, אני עבדך הנאמן, שזכיתי באיתור כשהייתי נהג צעיר, נהגתי במרקורי 8, אם אתה זוכר, שהייתה כל כך מבריקה ומצוחצחה, שהיית יכול לאכול מהשטיחון, אם היית רוצה, אבל בטח לא הייתי רוצה. יפה, אז יפה לך, יורם. כל הכבוד שאנחנו עכשיו שותפים לפרס. אני הנהג הכי מאותר בצי בסיפורים רימטומים. יופי. רימטומים. רימטומים. אז טוב, אז המון תודה שהגעת, יורם. המון ברכות ושמחה. אתה יכול להשאיר פה את האיתור הזה, הוא מאוד יפה, ולצאת, בסדר? לא. זה מה זה, פליז? מה זה? לא, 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 אתה ואני יורדים החניונה, לערוך לך טקס, טקס עם חף כמובן, טקס עם חף בצורה נאותה, בלי סיפורים, בלי טמטומים, בצורה מרגשת. פשוט אין לי זמן לטקס, לא בקוף, לא בקף, אין לי זמן לזה. תקשיב לי טוב, תחי שרון, אנחנו עכשיו יורדים החניונה, בצורה נאותה, אני רוצה לשמוע לא בעבור תשובה, שם מחכה לנו מקהלת צי במול. מי מחכה לנו? צי במול, מקהלת הצי. יש מקהלה לצי הרכב? מקהלת הצי, שמחכה להעניק לך את האיתור במעמד הימנון. אני לא יודע עכשיו למטה. בוא נזדרז, כי היונים לא מחזיקות במינוס 3. מה? הם לא יחזיקו עוד הרבה, ואחר כך יצא לאסוף. לאן אתה לוקח אותי הבא? כל מיני, בוא איתי, בוא איתי למעלית. מה המעלית? ועוד שנייה, תעמוד זקור, תעמוד זקור, בתוך המעלית. תצדיע לספרות היורדות, אנחנו נרד למינוס 3 צהוב. מינוס 3 צהוב ג'ירף. כמה קומות יורדים? איפה החניון שלנו? סבלנות, סבלנות. נהיה לי חם, זה הלבה. אנחנו יורדים לקומת התקסים. קומת התקסים של הצי, בוא תראה. וואו! מה אתה אומר? ממש מרשים, יורה. זה קומת התקסים של הצי. וואו, כמה. אהבת את הנברשות? איך אפשר שלא? אהבת את הנברשות? תרשה לי לפנק אותך גם באקו של חניון? נגיד. לוותר עליו. בטח. בסדר, אז כל הנברשות שאתה רואה, זה הכל עשינו משלדות. הנה, פה תודה אנחנו... חזי שנזכרת להכניס אקו, האקו לתוך המינוס 3. נורא יפה מינוס פה. מינוס 4. כן. כל הנברשות שאתה רואה, זה הכל עשינו משלדות של רכבים מציעים אחרים. כן. וואו, וואו. הכל וואו. הטקס לכבודך. נהדר, נהדר, כן. נהדר. טוב, בסדר. אז כן, מה, אתה מה... רואה איזה, נכון. אימא שלי. מה? אימא שלי שם. נכון, כל מי שיקר לך. מה היא עושה פה? אימא. אל תפנה אליה, אל תפנה אליה, היא לא יכולה לשמוע. אבא. אותך, היא מאחורי זכוכית משוריינת. מה הבאת אותם לפה? כי זה טקס מרגש, בבקשה אחריי. איזה ריח. אני רוצה לעשות דברים, שקט, סתום את הלואה. כן, לא, לא, אל תצא דברים, כן. טוב, אז התכנסנו פה היום. מהר אבל. אני יורם קפיטולניק. כן. ראש הצי, קפיטן.
ונהגים מכל קצוות הצי להעניק להעניק איתור טסת הזהב לשרון טייכר. אני לא רציתי להגיע, שרון, יש לך כמה מילים? לא, הרגע אמרת לי, זה לא הכנתי כלום. טוב, אז בוא רק תעמוד לצד הכלי שלך. אני לא יודע. בוא, תעמוד ליד הכלי, שים יד על הכלי. כן. תרים את המכסה מנוע. מה לעשות? תפשיל אורות גבוהים. נו. ובוא ניתן למקהלה, למקהלת צי במול, לתת את ההמנון. צי במול, בבקשה. יש המנון? סתום את הלוע. צי במול, הבמה שלכם, המנון הצי, בבקשה. בלימת האדמה, בין בטון לבין חומה, גיבורים ללא גלימה, נכונים למשימה, אל הקליבה לכניסה, עם המפתחות ביד, שכולם אז היום אנו שרים, מניפים תבישרים, שיר הלל לצי אכזר, בכל צומת מרוכזר, גם בדרך בלי מוצא, גם בשלג, גם בוצא, כאן כל כלי וכלי אפשר ללכת? תם, רגע, תם, מרום תם, הטקס. בבקשה, שרון. אז למה כולכם עדיין עומדים דום? קח את האיתור שלך ולך, נו. אנחנו צריכים פה לשטוף פה. לא, לא נעים לי, אתם כולכם עומדים. שרון, קח את האיתור ולך, זה הכל. לעלות חזרה? תאסוף את ההורים שלך מאחורי הזכוכית. לא מבין למה התרדת אותם לפה בכלל. שירו אותך, מה פירוש? שירו אותך, מקבל את האיתור. עכשיו לך, איך זיווה אני צריכים לשטוף פה, נו. ביי. ביי. היונים ישירו לשלשת על החניון. בסדר. תריץ מעברון, חזי. טייכר וזרחוביץ' עם טייכר וזרחוביץ'. יאה.